כשהרמב"ם מתחיל לטפל בשאלת הנבואה, הוא פורס 3 גישות לנבואה. והוא אומר, יש את העמדה של מייחסים לתפיסת אנשי התורה. אנשי התורה, דהיינו, זה המאמין הפשוט, הרגיל, שאומר שכל הנבואה היא בעצם ביטוי לרצונו של האל להתגלות לאדם, והאל בוחר באופן שרירותי באדם כדי שהאדם הזה יגיד את דברו לבני אדם אחרים. בעצם כל עניין הנבואה הוא שליחות. האל שולח אדם. האדם הזה נבחר בגלל שהאל בחר אותו, לא משום סיבה אחרת. כן? אלוהים גם יכול לגרום לאתון של בלעם לדבר. הוא יכול לגרום לנביא הזה ולנביא האחר לדבר. הנבואה היא בעצם, אם נרצה, גילום של יסוד ריבוני של האל, שמכוחו החופשי הוא בוחר באדם להביא את דברו אל עם או קהילה או קבוצה אנושית אחרת. כמובן אנחנו כולנו כבר עכשיו יכולים להבין שבתפיסה הזאת דוגלים אנשים שמושג החידוש והרצון הוא המושג המרכזי שמוליך את התפיסה שלהם. והנבואה אינה אלא המשך של התערבות רצונית. כל נביא שהופיע ממשה רבנו ועד אחרון הנביאים אינו אלא ביטוי לריבונותו ורצונו של האל לשלוח את האדם. אגב, הרבה פעמים כנגד רצונו של השליח, כמו שאנחנו יודעים בהרבה מקרים בתולדות הנבואה. לעומת העמדה הזאת, ישנה עמדה של הפילוסופים שהיא הפוכה לחלוטין. והיא אומרת את הדבר הבא: הנבואה היא לא פנייה של האל אל האדם, פנייה רצונית של האל אל האדם, אלא היא ההישג הכביר ביותר שהאדם השלם הגיע אליו. הנביא הוא אדם שלם במוסר שלו, בידיעות שלו, והוא בעצם מכוח ההתעלות שלו מכיר באמת שהיא ההתגלות. אם אנחנו רוצים משל לזה, תחשבו על מין תמונה כזאת. יש תדרים מסוימים שמשדרים באופן קבוע, תמיד, אמת על העולם. הרמב"ם במונח טכני, יש לו מושג כזה של שכל שמכיל אמיתות על העולם, השכל הפועל. ונבואה אינה אלא מי שמצליח במאמץ אדיר של חיים שלמים לכוונן את עצמו אל התדר הזה, ולשמוע את דבר האל שהוא נוכח תמיד בהוויה, ולהעביר אותו אל שאר בני האדם. דהיינו, התפיסה הפילוסופית לנבואה, שהיא הפוכה לחלוטין מהתפיסה של אנשי התורה, לא מייחסת לאל רצון בפנייה שלו אל האדם, א', היא גם רוצה להגיד שעיקר המשקל בנבואה הוא ההישג של הנביא. הנביא אינו אלא האדם השלם, החכם, שהצליח לכוון את עצמו אל האמיתות הנצחיות הקבועות שבהוויה. ובזה, אם נרצה להשתמש בביטוי אהוב בסלנג הישראלי, הוא יתחבר אל הקול האלוהי הנוכח תמיד במציאות. זאת נבואה אחרת שאין בה רצון. אפשר להגיד, במונחים של חידוש מול קדמות, אפשר לטעון שכמובן העמדה הזאת היא בעצם עמדה שאוחזים בה אנשים שאוחזים במושג הקדמות, דהיינו שלא רוצים לייחס לאל איזשהו יחס רצוני, התערבותי בחייו של האדם. הרמב"ם אומר שהתפיסה שלו, השלישית, קרובה מאוד במובנים מסוימים לתפיסה הפילוסופית. דהיינו שכדי להשיג נבואה צריך האדם להיות שלם. היא לא אקט שרירותי של בחירה שרירותית באדם על ידי רצונו של האל, אלא מה?
האל באקט רצוני יכול למנוע מהאדם נבואה. הוא יכול לגרום לזה שהאדם לא יתנבא. יש פה איזה מין פשרה מאוד מורכבת, שהיא אומרת, כן, יש מקרים שבהם רצון האל יפעל, אבל המקרים האלה הם אותם מקרים שבהם תימנע מהאדם נבואה שעל דרך הטבע הוא היה יכול להשיג אותה מכוח מהמצב. דהיינו, כשאמונה מתרחשת כשלעצמה, היא בעצם תוצר של מאמץ אנושי שבו הנביא, האדם מעפיל, עולה, מתעלה אל דבר האל הקבוע, הנצחי, שאותו הוא קולט. ופה אנחנו רואים, ובזה בעצם הצדקו אנשי קריאת הקדמות את הטקסט של מורה נבוכים, שהנה הרמב"ם כשהוא מגיע לשאלות של נבואה, הוא בעצם מפרש מושג מאוד בסיסי בתולדות הדת. נבואה על בסיס של התרחשות טבעית, שבה האדם מעפיל אל האל ולא האל פונה מכוח רצונו אל האדם. והרמב"ם ממשיך לפרט כמה עניינים במושג הנבואה שכדאי להעמיק בהם ולהשלים אותם ולהסביר אותם יותר לעומק. הרמב"ם אומר, כן, הנביא הוא אדם שלם. מהי שלמותו של הנביא? נביא, להבדיל מפילוסוף רגיל, יש לו את השלמות השכלית, הוא מכיר הכרות שכליות, אבל יש לו גם את השלמות של הכוח המדמה. מה הכוונה הכוח המדמה? הנביא, להבדיל מפילוסוף, הוא גם מנהיג של קהילה, הוא יוצר קהילה, הוא מוליך קהילה. ולכן הוא יודע לתרגם את האמיתות האלה לסמלים, לסיפורים, לחוקים. הוא גם יודע לתאר מה עומד להתרחש, כי יש לו את השלמות גם של כוח הדמיון, דהיינו היכולת לתרגם תובנות לסמלים חיים שיניגו ויוליכו קהילה. המנהיג המדיני הרגיל, שהוא לא נביא, יש לו רק את כוח הדמיון. הוא יודע להניע אנשים באמצעות סיסמאות, אבל אין לו את התפיסה של האמיתות. הנביא הוא בעצם, הנביא המוצלח, הנביא כאישיות שלמה, הוא בעצם אדם שיש בו את היתרונות של הפילוסוף, ידיעת האמת, והיתרונות של המנהיג הפוליטי, דהיינו של הכוח המדמה. הוא בעצם שלמות של פילוסופיה והנהגה פוליטית. הוא יכול לבוא ולחולל תנועה, לייצר מציאות חברתית, להניע אנשים באמצעות היכולת שלו לתרגם אמת לחיים פעילים של קהילה. נבואה כשהיא מתרחשת, אגב, אצל הרמב"ם, היא מתרחשת אצל כל הנביאים חוץ ממשה, עוד מעט נדבר על נבואת משה. היא מתרחשת בחלום או במראה, מראה בהקיץ, אבל עדיין מחזה, שבו הנביא מייצר סמלים פוטנטיים, סמלים פוריים, בשעה שהתודעה שלו לא פעילה וחוסמת. אני אסביר את זה. אחד הדברים הגדולים שאנחנו יודעים מהרבה תופעות אנושיות, מתמטיקאי קם בבוקר ואומר, כן, עכשיו התיאורמה הזאת, ההוכחה הזאת פתאום נוכחת בפניי. יש לו איזו הכרה אינטואיטיבית באמת מסוימת, והיא נובעת מזה שהוא עסק בשאלה הזאת כל הזמן בשעת הערות. ובשלב מסוים, כשהוא קיבע את התודעה הערנית שלו, הופיע איזושהי אמת בפניו. אגב, זה לא קורה לי, אני לא מתמטיקאי. זה גם, לרוב האנשים זה לא קורה. זה נכון שיש מתמטיקאים שחלמו או שחזו בצורה ישירה איזו הוכחה מתמטית, אבל זה קורה רק למתמטיקאים.
אתה לוקח אדם, מה זה שירה גדולה? שירה גדולה זה היכולת לייצר מטאפורות, סמלים מאוד עמוקים, שלפעמים הם מתחוללים ברמה לא לגמרי מודעת של המשורר, הם פשוט באים אליו, מופיעים אליו. אבל זה אדם שעבד הרבה מבחינת ההכשרה הלשונית שלו, מבחינת המחשבה שלו על השפה, מבחינת ההבנה של תהליכים אנושיים. האדם הזה מופיעים לו הערות מהסוג הזה בשעה שבה התודעה לא פעילה באופן מלא. החלום הנבואי, וזה מה שאנחנו מנסים להסביר, החלום הנבואי הוא לא שהאל מופיע לאדם בחלום ואומר לו כך וכך. החלום הנבואי אינה אלא העבודה התודעתית של הנביא, שהיות ובחיי העירות שלו הוא שלם באופן שכלי ומוסרי, במצב החלום שלו, הרי האדם תמיד חולם על תכני העירות שלו, בחלום שלו הוא מייצר סמלים פוטנטיים, סמלים משמעותיים, שמגלים משהו, אודות העולם ואודות מה ראוי שיהיה. דהיינו, ופה הנקודה המסירה, הבעייתית, אפשר להגיד הסקנדל הפילוסופי בתפיסת הנבואה של הרמב"ם. שאלת האמיתות של הנבואה אינה האם היא באה מהאל או לא. זאת שאלה שבמובן מסוים גם אי אפשר לענות עליה. שאלת האמיתות של הנבואה היא תלויה באופיו ובמעמדו של הנביא. דהיינו ביכולת של כוח המדמה שלו לייצר תכנים וסמלים משמעותיים שיובילו לתובנות עמוקות אודות המציאות שבה אנחנו נמצאים ואודות חיינו. זאת נבואה. כמובן, אנחנו יכולים לראות שזה פירוש מאוד רדיקלי של מושג הנבואה. הרמב"ם אומר בהקשר הזה דבר עוד יותר חריף, שקומם עליו לא מעט ממתנגדיו בהגות היהודית. הרמב"ם אומר, בכל מצב שבו יש ראייה של מלאך או ראייה של האל בתיאור נבואי, זה בעצם מחזה וחלום. זה לא דבר שמתרחש במציאות. כי האל לא יכול להיראות, אין לו גוף, וגם אגב אצל הרמב"ם, מלאכים אינם בריאות גופניות. למשל, כשיעקב מתאר את המאבק שלו במלאך באותו לילה, במעבר יבוק, וזה רגע מאוד חשוב בביוגרפיה של יעקב בספר בראשית. המלאך נאבק איתו, ובסוף המאבק הזה המלאך משנה את שמו, ואומר לו, לא יקרא שמך יעקב כי אם ישראל, כי שרית עם אלוהים ותוכל. כן? אתה נלחמת עם המלאך ועמדת, מאבק במלאך. דרמה אדירה בחייו של יעקב, שהיא נקודת מפנה בשם שלו, בזהות שלו. בשביל הרמב"ם, זה לא אירוע שהתרחש, זה אירוע שהנביא חלם עליו. אתה שואל אותו, מה זה הופך את זה לנבואה? למה זה נבואה? זה סתם חלום, אני גם חולם כל מיני חלומות. גם אתה, כולנו. מה הופך את האירוע הזה? זה בגלל שברגע הזה, העובדה שיעקב חולם אותו, יעקב עם כל המידות הגדולות שלו כאדם, יש לזה משמעות סימבולית, מטאפורית, אדירה. אפשר להגיד, זה סמל קיומי למצב האדם או למצבו של ישראל כעם שנאבק עם המלאך. וזה דבר מאוד מעניין. אנחנו הרי שואלים, הובס כבר שואל על הנבואה את השאלה הזאת, איך הנביא יכול להבחין בין שתי טענות מאוד שונות אחת מהשנייה. אחת זה אלוהים נגלה לי בחלום, והשנייה זה חלמתי שאלוהים נגלה לי. זה אגב כמו ההבדל בין
הייתי בטיול חלומי, או חלמתי שהייתי בטיול. זה הבדל מאוד גדול. עכשיו, אצל הרמב"ם, כל החזיונות הנבואיים אינם התגלות בחלום, אלא הם חלום של התגלות. יעקב חולם שהוא נאבק עם מלאך. אנחנו יכולים לראות שהדוקטרינה הזאת, שהיא כל כך חריפה, קוממה עליה לא מעט מפרשני המקרא וההוגים האחרים. אגב, הרמב"ן, משה בן נחמן, שאנחנו עוד נעסוק בו, שהיה מקובל מאוד חשוב, שהיה פרשן מקרא אחד מהגדולים שהיו לנו, שהיה אחד מגדולי בעלי ההלכה של ימי הביניים. כשהוא מגיע בפירוש התורה שלו לטקסט הזה, לתפיסת הנבואה של הרמב"ם, הוא אומר, איך אפשר לעקור מהאירועים הנבואיים את הממשות שלהם? על ידי הטענה שבעצם זה חלום נבואי, זה לא מתרחש בחלום או זה לא התרחשות בכלל. אגב, גם הנה עוד דוגמה, כשיושב אברהם, זו דוגמה שאנחנו כולנו מכירים, יושב אברהם כחום היום בפתח האוהל, והוא רואה 3 אנשים שמגיעים אליו, ומסתבר שהם 3 מלאכים, והוא מכניס אותם לביתו, והם מבשרים לו על הולדת יצחק, וכל האירוע הזה. הרמב"ם אומר, זה לא אירוע שהתרחש, אדם לא יכול לראות מלאכים, הם לא מופיעים כבני אדם. זה חלום שהיה לאברהם. וזה הרמב"ן שיש לו יחס מורכב אל הרמב"ם, משה בן נחמן שיש לו יחס מורכב אל משה בן מימון. ברגע הזה אומר, עד כאן, כן? זה ריקון של הרגע הנבואי. והוא אגב שואל באירוניה, אם באמת זה היה רק חלום שיעקב נאבק עם מלאך, כי בני אדם לא יכולים להיאבק עם מלאכים, למה הוא צלה אחרי זה? כן, לכאורה היה שם איזשהו אירוע. כמובן הרמב"ם יכול לטעון דבר שגם קורה לנו לא מעט פעמים, שאנחנו יכולים לקום בבוקר ולצלוע כתוצאה מחלום. יש איזו השפעה גופנית על אירוע מנטלי. בכל מקרה, כשהרמב"ם אומר לנו את הטענה הזאת, הוא בעצם רוצה להראות דבר מאוד חשוב. בתפיסת הנבואה שלו, איך שהוא מתאר אותה במורה הנבוכים, הנבואה היא תוצר של תודעתו של הנביא שהגיע לשלמות, ולכן הוא יכול לשמוע, אם נרצה, את הקול האלוהי הנוכח, ללא פניית האל אליו. והשלמות הזאת, כמו שאמרנו, היא השלמות של הכוח השכלי והכוח המדמה של הנביא, שמאפשרת לו לייצר חזיונות, חלומות, דימויים פוריים, שמוליכים אותו גם להנהיג קהילה ולהוביל אותה. וכמו שבעלי תפיסת הקדמות טוענים בצדק, כל תפיסת הנבואה של הרמב"ם היא על דרך הקדמות. פה יבוא הנבוך ויגיד, רגע, אני הרי לא יכול לייחס לאל רצון. איך אני יכול בכלל להגן על מושג הנבואה? יבוא הרמב"ם הגדול ויגיד, אני כפרשן המקרא, כמי שמבין את המסורת מבפנים, אבאר לך בקריאה של הרובד הנסתר של התורה, שיש פשר לנבואה, פשר עמוק יותר, נכון יותר, אמיתי יותר, בלי לדבר זה שהאל בא אל האדם ולוחש לו משהו, שזה מעשה אנתרופומורפי או נגלה אליו בגופו, בצורתו וכו'. אלא מאי? הרמב"ם אומר בפרקי הנבואה דבר מעניין, והוא חוזר ומדגיש אותו. הוא אומר, כל מה שאמרתי על הנבואה, כל הפרקים האלה, אינם חלים על נבואת משה. זה נכון על כל שאר הנביאים. נבואת משה היא לא בחלום ולא במראה ולא בחיזיון. פה אל פה אדבר בו, אל משה נאמר, פה אל פה אדבר בו, במראה ולא בחידות. יש איזו ראייה או שמיעה ישירה של האל, ולכן כל מה שאמרתי על הנבואה לא חלה על משה. לכאורה, יגידו אנשי הקריאה השמרנית, הנה, זה נכון. יש עדיין
עם כל התפיסה הנטורליסטית, עם כל ההסברים המעין טבעיים של הנבואה, יש מרחב נבואי שהוא יסוד הדת, יסוד התורה שהיא התגלות משה, שעליה לא חלים כל ההסברים האלה. כמו שהבריאה היא אירוע רצוני יחידי, שאחריו יש טבע, כך ההתגלות למשה היא אירוע רצוני יחידי, שאחריו יש טבע וכל הנבואות הטבעיות שעליה. באמת הרמב"ם אומר, נבואת משה היא לא בכלל כל מה שאמרתי על הנבואה. יגידו אנשי התפיסה הרדיקלית כדרכה. זה שהרמב"ם מייחד את נבואת משה כאירוע בסדר גודל איכותי אחר, זה שוב להסתיר, זה שוב אמונה הכרחית. כי חס ושלום, שיבוא הקורא של מורה הנבוכים, שהוא לא פילוסופי, יגיד, כן, כן, כל הנבואה היא תהליך טבעי, בוא נכיל את זה גם על התורה, והתורה היא תוצר של הגדולה של משה. אין שם אירוע רצוני. בעצם משה, מדעתו, מכוח שלמותו, מכיל את המסר האלוהי. בעצם בזה ערערת את סמכות התורה. ולכן הרמב"ם, כפילוסוף זהיר, מבחין את אמונת משה. אומר, לא אמרתי את זה על אמונת משה, אבל באמת כך הוא סבר, כך הוא הבין את נבואת משה בעצמו, למרות שהוא לא אמר את זה במפורש. אגב, אני רוצה להגיד שוב לטובת הקריאה הרדיקלית במורה נבוכים, בהקשרים אחרים, כשהרמב"ם מתאר את נבואת משה, הוא מתאר את משה כאדם שהתבונן במציאות, כאדם שנגלה לפניו מכוח שכלו והכרתו כל הטבע והעולם. מההתגלות הזאת הוא למד את דרכי האל ואת טיבו, והתורה אינה אלא התפרטות של האופן שבו משה מתרגם את דרכי האל להנהגת קהילה. כמובן אנחנו יכולים להבין למה בתפיסה הרדיקלית זה דבר ועניין שצריך להסתיר אותו. דהיינו, יש לנו פה, לסיכום, אם נדבר על תפיסת הנבואה, יש לנו עמדה מאוד מעניינת על נבואה, שהיא מוסברת על בסיס של האישיות הנבואית, ולא על הבסיס של המקור האלוהי של הנבואה הזאת, המקור האלוהי הרצוני של הנבואה הזאת, ועימות מאוד מעניין לשאלה, האם כל המהלך הפרשני הרדיקלי הזה חודר עד לכדי נבואת משה עצמה, משה רבנו נותן התורה או לא. כשהקוראים הרדיקליים ילכו עד הסוף, יגידו, כן, זה גם כולל את נבואת משה, אלא זה דבר שהרמב"ם צריך להיזהר ממנו, להסתיר אותו מהנסיבות הנכונות. כשהרמב"ם פונה לעסוק בנושא נוסף, שהוא נוגע לשאלת הרצון האלוהי, ופה אנחנו באים לתחום נוסף של ההשגחה. לכאורה ההשגחה, כמו הנבואה, מניחה התערבות רצונית של האל בחייו של האדם. גם כאן הרמב"ם נוקט בפרשנות מאוד מאוד מעניינת, רדיקלית, שמשאירה עדיין פתח לקריאה דו-משמעית של כוונותיו עד הסוף. ואני רוצה להיכנס לשאלה, אני חושב שמהפרקים היותר מעניינים של מורה נבוכים עוסקים בשאלה הזאת, ושאלת ההשגחה קשורה בעליל לבעיית הרע, שהרמב"ם רוצה להקדיש לה לא מעט פרקים במורה הנבוכים.